בוקר טוב לשר הביטחון לשעבר, אביגדור ליברמן. בוקר טוב, אדוני. בוקר טוב. בוא נתחיל איתך עם גנץ. כבר סופרים את השעות היום, מתי הוא יפתח את פיו, מתי הוא יתחיל ללכת. גם אתה מתרגש? תראה, אני כבר ראיתי את המראות האלו, וברור ששום דבר לא יצא. מפלגה של גנץ זה תופעה חולפת, זה מפלגה של קדנציה אחת. אתה בוודאי זוכר את מפלגת המרכז, גם יצחק מרדכי, שר הביטחון, גם ליפקין שחק, רמטכ"ל, ועוד כל מיני כוכבים. וכמובן, המהפך ההיסטורי, כמובן, עוד רמטכ"ל, יגאל ידין, עם הרבה, אתה יודע, עם תזמורת גדולה, תוך קדנציה אחת, המפלגה התפרקה לרסיסים. אותו דבר ברור כאן, אין שום דבק אמיתי, אין אידיאולוגיה, אין עקרונות, אין ניסיון, שום דבר. זה הכל בועה. אז אני רוצה לשאול אותך, אדוני, בני גנץ הפוליטיקאי זה סיפור אחד, אבל בני גנץ הרמטכ"ל זה סיפור אחר, ובליכוד מנהלים נגדו בשבועות האחרונים מתקפה חסרת תקדים על הכישלון שלו בצוק איתן, ואני רוצה לשאול אותך מה אתה חושב, האם הוא נכשל? קודם כל צריך להבין, ראש הממשלה היה נתניהו. נתניהו זה שהוביל כל המהלכים. גם בוגי יעלון אז היה חבר ליכוד, אז אם אפשר לבוא למישהו בטענות, זה רק לליכוד עצמו. אתה יודע, שמרת על שתיקה וכבוד, על כבודו של נתניהו הרבה מאוד זמן מאז שהקמפיין הזה התחיל, פתאום אתה תוקף ישירות את הליכוד ואת ראש הממשלה. לא, אני משהו תוקף, השתנה. תוקף על נושא ענייני, עקרוני, אני לא תוקף אישי. אתה שואל אותי מה היה בצוק איתן, זה קודם כל בהובלה של נתניהו. כלומר, האחריות לא עליו. קודם כל האחריות לראש הממשלה. אחר כך כל השאר. ואת זה אתה רוצה להדגיש כמובן בעניין הזה. עוד פעם, אני לא מדגיש, אלה עובדות, הן עובדות. גם בוגי אז היה חבר ליכוד. מי ששכח, בוגי אילון היה שר הביטחון מטעם ליכוד, חבר ליכוד, וראש הממשלה מטעם הליכוד, ושר הביטחון מטעם הליכוד, הם הובילו את כל המהלכים. אני מזכיר שבמדינת ישראל דרג צבאי כפוף לדרג מדיני ולא הפוך. אגב, מה אתה אומר על ההצטרפות של הדרג הצבאי כולו, הפעם יותר מתמיד לפוליטיקה, גל הירש ובוגי וגנץ, אתה מאמין במפלגת גנרלים או שגנרלים עדיף בצבא? מאחל הצלחה לכולם, ואמרתי כפי שהניסיון מלמד, כולל כל המפלגות, מגל ידין עד רפול, באמצע עוד מפלגת המרכז, אנחנו יודעים מה היה ומה היה הסוף. אתה לא מתרגש מגנרלים. אם כבר מדברים על ליכוד, אז בואו נראה לך דברים שאמרה כאן השרה מירי רגב עליך אתמול באולפן הזה, למורם ולאלכס, הנה. החוק הזה אמור היה להגיע להצבעה קריאה שנייה ושלישית, אבל היא נקרא דבר נפלא. ליברמן, שמדבר תכלס, לא עושים חשבון, נאמנות זה נאמנות, יצא מהקואליציה בגלל פוליטיקה קטנה, אבל הוא פוליטיקאי. חבר לאחמד טיבי ואמר אני אצביע נגד החוק, זאת אומרת, של ליברמן, אמר אני אצביע בעד הדרת מחבלים. פוליטיקה קטנה, איפה האג'נדה שלך? איפה הדרך שלך? הרי אתה הלכת איתי כל החוק. מה, הוא יצא שמאל? ויצא, לא יצא שמאל, יצא קטן. יצא שאין לו מילה, שמילה זה לא מילה. תראה, קודם כל דוברת ההתנתקות, מי שעשתה את זה בהתלהבות, בלהט, היום מציגה את עצמה כאשת מחנה לאומי. ומי שזוכר אותה תוך כדי ההתנתקות, ברור שמדובר באופורטוניסטית מוחלטת. פשוט בושה למחנה הלאומי. ומי שכמובן מתייחס למירי רגב כשרת התרבות שמתגאה בכך שהיא מעולם לא קראה צ'כוב, זה עלבון לעם הספר. בקיצור, בושה למחנה הלאומי, עלבון לעם הספר, וגם לגופו של עניין אגב. אני לא זוכר שבהסכמים קואליציוניים הופיע חוק נאמנות בתרבות. אני זוכר שהופיע חוק עונש מוות למחבלים. ליכוד שהתחייב להעביר את החוק הזה, אותה מירי רגב שהצביעה בקריאה טרומית על החוק הזה, שהצביעה בהצטרפות שלנו באותו הסכם קואליציוני, פתאום עשתה אחורה פנה, פרסה. אמרנו, אנחנו נשמח לתמוך בחוק נאמנות בתרבות בחבילה אחת, יחד עם חוק עונש מוות למחבלים. אבל רק להעביר את חוק הנאמנות בתרבות ולהכשיל עונש מוות למחבלים, זה לא עושה שכל, בפרט שאני מדגיש ההבדל שעונש מוות למחבלים מופיע כחלק מהסכם קואליציוני, אבל זה לא קשור אפילו
לעניין הזה. חוזר ואומר פשוט, בושה למחנה לאומי ולבון לעם הספר. מה, הסגנון או המהות של החוק או הדרך, אני מנסה להבין, כאילו לחדד לא, את לא, ה... לא, אני מדבר, בן אדם שהיה דובר ההתנתקות, לא עשה את זה מתוך פקודה, תוך כדי אילוצים. היא אומרת שהיא הייתה במדים וזה הייתה חובתה. מה זה במדים? אני זוכר היטב, מי שהיה שם, אני זוכר היטב, עשתה את זה בהתלהבות, בלעד, חבל שאתם לא חוזרים על התמונות האלו, באיזה פאטוס היא דיברה על פינוי היישובים מגוש קטיף. ועוד פעם, שרת התרבות, מה היא מתגעה, שהיא מעולם לא קראה את צ'כוב? זאת שרת תרבות של לא שנעלבת, מדינת אתה יודע. ישראל. אז אתה, אני... מה שנקרא, לא ליברמן לא דופק חשבון, אבל ליברמן נפגע קצת. לא, הייתי... אני חושב שאותו... אתה לא אוהב שמדברים עליך ככה. זאת תופעה של אופורטוניזם מוחלט, שלצערי אנחנו רואים יותר ויותר בפוליטיקה, אין עקרונות, אין תפיסת עולם, הכל אופורטוניזם, הכל כיסא. כיסא נטו. בוא נדבר קצת על... כתב היישוב שאולי ממשמש הוא בעל נגד ראש הממשלה נתניהו, אתה בטח שומע את הקולות האלה גם. אתה מגבה את היועץ המשפטי לממשלה? תראה, אני קודם כל מגבה את מערכת החוק במדינת ישראל, ומי שבהתאם לחוק ישראלי מוסמך לקבוע האם בן אדם אשם או זכאי, זה אך ורק בית משפט. וכל עוד בית משפט לא הכריע, בן אדם זכאי, צח כשלג. עוד פעם, אמרנו את זה 1,000 פעמים, חזקת החפות. שמורה אפילו לראש ממשלה, ומבחינתי קוד, כל עוד אין פסיקה של בית משפט, מבחינתי בן אדם זכאי. השאלה, אדוני, האם השיח שמתפתח פה בימים האחרונים הוא לגיטימי בעיניך? כי מצד אחד יש חוק וזה בסדר, זה מקובל, אבל מצד שני, עומד היועץ המשפטי לממשלה במרכז קמפיין הליכוד, כאילו שאין יריבים פוליטיים, והלכה אג'נדה, יש רק אחת. תראי, אני לא נכנס למהות של הקמפיינים של האחרים. כן, אבל אולי צריך פה מבוגר אחראי שיקום ויגיד, חבר'ה, עד כאן אתם עוברים את הגבול. תראי, אני חושב שגם יועץ המשפטי וגם ראש הממשלה, אנשים מבוגרים, מכירים היטב אחד את השני, ואני משאיר את זה. אבל אתה חושב שראש הממשלה נתניהו, נגיד הוא מנצח את הבחירות, והוא מנסה להרכיב ממשלה, הוא יוכל להרכיב ממשלה אם היועץ המשפטי מודיע שהוא מתכוון להגיש נגדו כתב אישום? תראה, אני יכול לדבר רק על עצמי. מבחינתנו, כל עוד אין הכרעה בבית משפט, אני לא רואה מניע להצטרף... כן, אבל החושים הפוליטיים שלך מן הטובים בשוק. ואני אומר שמה שיכריע מבחינתי זה אלו קווי יסוד. לא הפרסון, אלא קווי יסוד של הממשלה הבאה. לא נוותר למשל על חוק גיוס בני ישיבות. גם בנושא פתיחת מרכולים, גם בנושא נישואים אזרחיים. אבל איך תעשו את זה עם חרדים בממשלה? הרי הממשלה תהיה אותה ממשלה. אנחנו נלחם כי זה טירוף מוחלט. כל רגע נתון 5,000 חיילי צהל משרתים, מוכנים להילחם ולמות למען מדינת ישראל, אבל הם אינם יהודים לפי הלכה. לכן הם רשאים למות, אבל לא רשאים להינשא במדינת ישראל. ונוסים לעשות את זה לקפריסין או בולגריה. זה טירוף מוחלט. הדברים האלו חייבים להיפסק. אז יהיו נישואים אזרחיים כדרישת סף שלכם? אנחנו נלחם על זה, אנחנו נדרוש את זה. האג'נדה שלנו היא ברורה, זה לא בפעם ראשונה, אבל הגיעו מים עד נפש. לא יכול להיות שיהיו כאלו שיתחמקו משירות צבאי, והם יכתיבו לאחרים איך להתנהל. אנחנו בעד יהדות, אבל אנחנו נגד כפייה דתית. תחיה ותן לחיות, זאת תפיסת העולם שלי. אני חי במשפחה מעורבת, ביישוב מעורב, ותמיד אפשר להסתדר. אז אני רוצה שנייה לחדד, כי דיברת על הכפייה הדתית, ויש עדיין הרבה מאוד יוצאי, אתה יודע, עולים, נאמר, שמתמודדים יוצא חבר העמים. יוצא חבר העמים שמתמודדים עם בעיות של גיור, עם בעיות ברבנות, עם 1,001 נושאים, והדבר הזה, לא כל הם. עוד... כל עוד המפלגות החרדיות נמצאות בקואליציה, יש זכות וטו שלהם, והדבר הזה לא משתנה. תראי, אני מקווה שנקבל מספיק קולות על מנת למנוע זכות וטו ממפלגות חרדיות. על זה הוויכוח האמיתי. כמו ששמת לב, אנחנו לא ויתרנו למפלגות חרדיות בקדנציה הזאת שעברה. לא בנושא חוק הגיוס, ונלחמנו בנושא מרכולים, והצלחנו למנוע שינויים בכל הנושא של הגיור, למרות שהם ניסו לעשות. אנחנו הצלחנו למנוע את החקיקה, שאגב, כל מפלגות הקואליציה, חוץ מישראל ביתנו, רק אנחנו היחידים שהתנגדנו להשוות לימוד תורה לשירות צבאי.
רק אחרי שצרנו... אז למה אתה לא אומר, הנה, מוען שואלת שאלה מצוינת. הוא אומר, תקשיב, פעם אחת, תקימו פה ממשלה חילונית. או לא כזו שמבוססת או מתבססת על המפלגות החרדיות. שאלה אם אפשר דבר כזה. קודם כל, חייבים להקים ממשלה ימנית. אני חושב שגם ימין אמיתי, קלאסי, התנועה הלאומית, המחנה הלאומי של ז'בוטינסקי, זה היו קודם כל אנשים, באמת אנשי קדמה, אנשים שהבינו את כל המורכבות. ותמיד ביהדות הייתה, היה בית הלל ובית שמאי. אני חושב שהגיע הזמן שגם בנושא הזה אנחנו נלך לפי בית הלל. אני אומר, היום אצל ליצמן וגפני אני לא רואה שום סיכוי שרות מואביה הייתה עוברת גיור. אז היה אפשרי, היום זה בלתי אפשרי. נראה לי שגם לא גיור וגם אתה לא תעביר חוק של נישואים אזרחיים אצל ליצמן וגפני. אני חושב שזה חלק מאתגר, מנסים לטייח את זה, מנסים לטטא את זה מתחת לשטיח. זה אחד המבחנים החשובים של מערכת בחירות הזאת. אני רוצה לשאול אותך, אדוני, בכל המפלגות היום, הם הקימו תא שמטפל בקול הרוסי, מה שמוגדר הקול הרוסי. ואני רוצה לשאול אותך, האם בכלל יש קול רוסי, או שכבר אנחנו, זה חלף מן העולם הרעיון הזה? תראה, המפלגות האלו כולם נזכרות בקול הרוסי רק לפני הבחירות. מעולם לא טיפלו בקהילה הזאת ולא התעסקו איתם בין בחירות לבחירות, תמיד לפני הבחירות. אז אני חושב יש קול רוסי, יש דבר כזה שכבר נטמעו בחברה וזה לא רלוונטי. תראי, קודם כל צריך להבין שעלייה מחבר העמים השתלבה היטב במדינת ישראל והם מתנהלים כישראלים לכל דבר ועניין. נכון שלחלק מהם יש את המטען התרבותי שלהם, יש את הזכר של ניצחון ומלחמת עולם השנייה, ויש בעיות של הגיור וכם יהודי לפי הלכה, לא לפי הלכה, יש כמה בעיות ספציפיות. אף אחת מהמפלגות שהקימו תא לכל הרוסי לא מתכוונת להתעסק איתם אחרי הבחירות, לא לפתור את הבעיות שלהם. ואני חושב שמבחינת תפיסת ישראל ביתנו, אנחנו המפלגה היחידה שאומרת בצורה גלויה, שעלייה זה המהות הציונות. אגב, לא רק מחבר העמים, אלא גם מארצות הברית, גם מאנגליה, אתה מסתכל מה קורה בארצות הברית מבחינת קצב התבוללות האנטישמיות, אז אתה מבין שאנחנו פשוט לקראת במרכאות, לא רוצה להשתמש בשואה, אבל עוד 6 מיליון הולכים להיעלם לנו, אם לא נטפל בזה. טוב, זה מה שנקרא דיון בפני עצמו, לתוכנית שלמה, אבל אם כבר מדברים על הקול הרוסי, כן או לא, לא משנה, כמה מנדטים ישראל ביתנו שווה היום? להערכתך. תראה, גם אם לא נעשה מעכשיו עד יום הבחירות כלום, אנחנו לא נביא פחות משמונה מנדטים. חתמנו. מכיוון שאנחנו מתכוונים לעשות, אז אני מקווה רשמנו שנגיע גם לעשרה. אתה חותם, אנחנו רשמנו, שמעתנו, שמונה מנדטים. בהחלט. כך אנחנו הולכים לא, להודיע. אני אומר שאנחנו מינימום. נביא 9 מנדטים, אני בטוח שגם במאמץ טוב נביא גם 10. אביגדור ליברמן, יושב ראש ישראל ביתנו, שר הביטחון לשעבר, תודה שהגעת אלינו הבוקר. תודה רבה.